רק אותו בחור נכבד ניסה להקשות על הנסיעה שלי לאון, אלא גם אנשים הרבה יותר נכבדים. כל עוד בלבב נשמתי קורת, אבל אני אסע לשם, אף על פי שזה לא מקום שאני אוהב. ואני אגיד להם את מה שיש לי להגיד בעברית ובערבית, והשותפים שלי יצטרפו גם באנגלית. האחרון שנשאר, נותרתי אדם כשהייתי טוב, הפסדתם את הסיפור, את הפאנץ', אבל לא נורא. תגיד, אקטימה! לא, בקיצור, הייתי באמצע. גשם יורד, מטפטף עליי, כמו בזה שברבא, סומו ברבא. ואני עם הבן שלי מוציאים מים ומוציאים מים. ומה סתם את המרזל? ואז בסוף, אחרי שהוצאנו את כל המים, שעתיים, אני בא, אני מחטט בתוך הצינור של המרזל, ואז אני שולף, בקבוק אקטימל, הם זרקו אקטימל, זה נכנס לזה, סתם לי את הכל, וכל הבית שלי מטפטף. סיפור שבעל שם טוב, בערב שבת קודש. בערב שבת, אבל הצלתי את הבית. חבר הכנסת, ועכשיו לעניין השני, חשוב יותר, גם חבר הכנסת פריג' מודיע למזכ"ל האו"ם, מנע מאמיר בניון לשיר בארגון, הוא גזען. כי הוא אמור להופיע באירוע של הארגון ביום השואה הבינלאומי. מדובר בזמר שמזה תקופה ארוכה מפיץ שנאה וגזענות. למה לנו עיסאווי פריג'? הנשיא ריבלין זרק אותו מהמשקל, אז מה אתה רוצה להתח ביקורת על עיסאווי פריג'? אתה יודע למה? כי הם יכולים. כי זה בניון. זה מזרחי, זה ימני, זה גזען, זה. אחינועם ניני אומרת דברים שהדת אינה סובלת. אף אחד לא יעז להחרים אותה. גם תימניה. לא משנה. תימניה שמזמרת את המזמורים השמאלניים היא אפילו יותר מאשכנזיה, אשכנזיה שעושה את זה, כי היא הוטמעה, כי היא הטמיעה את המערכת. שרה אבא מריה לאפיפיור. בוודאי, וכתבה מה? עוז צור במקום האמת, רצו להזמין את פויר, הוא לא ידע את המילים. הוא היה אמור לשיר לאפיפיור. היא לא יודעת לכתוב אותם, והם הפסידו. כי הוא מדובר באחד האומנים. אגב, אני לא חכי, זה עוד לא נגמר. זה לא נגמר. אני לא אוהב את ה... לא, אני מת על אמיר בניון וכדומה, אבל אני בגלל מקום עיסאווי פריג', זה התירוץ שלך לאום, גזען, כאילו, באום יש כל כך הרבה גזענים, על זה אתה לוקח? כן. זה, כאילו, לא שאמיר הוא גזען, אבל אתה יודע. אמיר לא גזען, אמיר ימני. איך תירוצים יותר גזענים? קודם כל, דבר אחד נכון אמר פריג', אמיר בניון באמת מפיץ שנאה וגזענות כלפי שמאלנים וכלפי ערבים. למרות הכל, אני נגד לפגוע לו בפרנסה, אבל מי ש... אומנים שמאלנים, אם ילכו היום אמיר בניון ברחוב ואחינועם ניני, מי ייפגע יותר זה? איזו שנאה הוא מפיץ יותר מגיגי גוב. סליחה, הוא אמר על השמאלנים שהם מתוקים סכין בגב. גיגי גוב, לפני יומיים שם שיר ש... הבן אדם מפיץ שנאה, ועדיין שיעשה משהו. מה? שנאה טהורה, הבן אדם מפיץ. דרור, אנחנו כאן נאלצים לספוג 50 שנות שנאה וגזענות. או, 50 שנות שנאה וגזענות. של האמנים השמאלנים. תפיצו אומנים שמאלנים נגד ימנים. ביטן שמן, מה זה ביטן שמן? מי שעושה איזה אומן? גיגי גוב השבוע! קלמן! זה שיר של שירה? כן! תסכים איתי שהרבה יותר קשה היה לנשיא המדינה להגיד לאחינועם ניני לא? אני לא יודע, לא מסכים איתי, לא, לא יודע. לא? לא מסכים, אנחנו לא צריכים להסכים. הוא שמאלני, זה תפקידו. יותר קל לפגוע באומנים. יאיר גרבוז, גידי אורשר, אני יכולה למנות לך את כל האנשים האלה. נו, ומה עשו להם? ומה, וכל אחד... אף אחד לא מחרים אותם משום אירוע. גם את אמיר בניון, אף אחד לא מחרים משום אירוע. פעם אחת אמרו לו אחרי שהוא... חוץ מנשיא המדינה. כן, פעם אחת אחרי שהוא... אבל מה הוא אמר קודם? מה הוא אמר? מה התגובה למה זה היה? שאני רץ אתה תוקע לי סכין בגב? יש יש פה חופש אמנות, נכון? אני נגד לפגוע באף אומן, וכולם שיאמרו את דעתם, כולל פה בתוכנית, תראו איזה יופי, איזה ויכוח היה פה. מאוד יפה. לא, מה? טוב, תירגעו. אנחנו מוצחים אחת השנייה.